איך אפשר להכיל את זה שאת בעצם הבן אדם שאף אחד לא רוצה לפגוש? קורה משהו מאוד מוזר. נכון שלא רוצים לפגוש. אבל כאשר נכנסנו והיינו שם ועזרנו ותמכנו, כי הנורא מכל כבר קרה, זה לא אנחנו שעשינו את זה, אנחנו הבאנו את הבשורה. בתום אותו שבוע בהזכרת השיבה, משפחות אומרות לנו, כמעט ללא יוצא מן הכלל. תודה. תודה שהייתם איתנו. תודה שהכרנו אתכם. תודה לכם. יש איזה רגע שאת זוכרת במיוחד מכל השנים האלה שאת מלווה נפגעים? מלא רגעים. אין רגע אחד. אני אלך לפעם הראשונה שפגשתי את המוות. הייתי אז ראש מדור מאושפזים ונכים של חיל השריון, וליוויתי חייל לוחם, והוא חלה במחלת הסרטן בשירות שלו, והלך ודאך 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 ודאך. וכל התקופה הזו אני ליוויתי אותו בבית החולים, וברגעים האחרונים שלו, אמא שלו קראה לי, הייתי אז קצינה צעירה, להיפרד ממנו בבית החולים, ונכנסתי לחדר והיא אמרה, אני אשאיר אתכם לבד. וקצת דיברתי איתו ונפרדתי, ויצאתי מפתח הדלת, ואמא שלו חיכתה לי, ויצאתי ופרצתי בבכי נוראי, וגם היא פרצה בבכי נוראי, והתחבקנו שתינו. ואני החלטתי ברגע הזה שאני לא יכולה להיות עוד קצינת נפגעים, כי נשברתי, כי בכיתי, כי אני לא הקלתי על המשפחה, הרגשתי שהכבדתי עליהם עם הבכי שלי. הלכתי למפקדת שלי ואמרתי לה, זוהר, זהו, זה היום האחרון שלי בתפקיד. והיא אמרה לי, אלינור, שאתי הייתה למודת ניסיון, היא אמרה, יש מי שבוכה, ויש מי שרץ, ויש מי שנשאר עם הכל בפנים, ויש הרבה מאוד סגנונות של התמודדות. את הוצאת החוצה, את הראית למשפחה שאת חלק מהם, שאכפת לך, שאת איתם. לא אכלת אחרת, הראית להם את האמת, וזה בסדר. הרגישות שלנו היא העוצמה שלנו, אל תשכחי את זה. ולא שכחתי. ואני מרשה לעצמי לבכות בשירות הצבאי, שאני מלווה משפחות, בהלוויות, ברגעים הקשים שלהם, וגם ברגעים השמחים שלהם. אני איתם. איך בכלל מגיעים לזה, להיות קצינת נפגעים? זה מה שרצית לעשות כשהתגייסת? אני התגייסתי להיות שלישה בסיירת גולני, ואיבדתי חייל שלי, שהוא גם חבר וגם חייל, שמאוד אהבתי אותו. ותפקדתי כשלישה במהלך האירוע. אבל נחשפתי לעבודת קצינת הנפגעים, ואמרתי לעצמי, יום יבוא, אני אהיה קצינת הנפגעים של חטיבת גולני. מה שם תפס אותך? שאלה טובה מה שם תפס אותי. אבל אני חושבת שהמשמעות של התפקיד, המשמעות של התפקיד, איך היא מתפקדת ברגעים הכי קשים שלנו, מדריכה, מכוונת, יודעת, איך אנחנו בוטחים בה, בואי רגע נדבר באמת על התפקיד עצמו, כי יש כמה תפקידים בתוך המערך הזה, אז תעשי קצת סדר. נכון. מערך הנפגעים בנוי מקצינות הנפגעים, שהן מלוות את המשפחות השכולות, את הפצועים, את נכי צהל. יש את ענף נפגעים, שהוא מכיל בתוכו את מודיעי הנפגעים. מודיעי הנפגעים קוראים לזה, אלה שדופקים בדלת. מודיעי הנפגעים הם אלה שדופקים בדלת, הם בדרך כלל אנשי מילואים. ובמסגרת התפקידים שעברת, את גם כן היית פעם מאלה שדופקים בדלת, נכון? נכון. הייתי במשך 4 שנים קצינת העיר נתניה והשרון, וכן, דפקנו על הרבה דלתות, לצערי. איך זה עובד? זה קשה מנסוע הרי להיות זאת שמבשרת את הבשורה. זה קשה מנסוע, כן. איך עושים את זה, באמת? קודם כל, אתה מאומן לזה. זה מקצוע. צריך לדעת איך לעשות את זה. נתחיל מזה שאיך אתה מגיע לדלת הנכונה, ולא טועה לדלת הנכונה. איך לא טועים? יש לנו מודיע לבוש באזרחי, ורק שהוא בטוח שהוא מביא את הצוות לדלת הנכונה, רק אז ההודעה מתקדמת. אנחנו נכנסים לחלל הבית ואנחנו מוסרים את ההודעה בנוסח לקוני. בנך נמצא
או נהרג במקום כך וכך, היום בשעה כך וכך. וואו, מרסק. זה נורא והיום, כן. זה הבשורה הכי קשה. הקול שלך רועד, את מצטמררת? זאת אומרת, מה קורה לך פיזית כשאת אומרת את זה? קודם כל, כל אחד הוא אחרת. אנחנו לא זהים. יש... שואלת עלייך. עליי, אני אומרת את ההודעה בביטחון, כי אני חושבת שרק הודעה שנאמרת בביטחון יכולה להיקלט. לפעמים גם לא מבינים. לא מבינים. מה? מה? הייתה לנו הודעה שנכנסנו באמצע הלילה, ובמשך לילה שלם מסרנו את ההודעה. שוב ושוב ושוב ושוב. ואבא, שהיה לבד בבית, מי אין לקלוט, הוא לא יכל לקלוט את זה. הוא לא יכל לקלוט את זה. מה הוא אמר? שהבן שלו איננו. הוא לרגע קלט, בכה, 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 על הרצפה. ואז קם ואמר, תגידו לי את זה שוב. מה, אני לא קלטתי, תגידו שוב. ככה. ככה כל הלילה? כן. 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 בכית? לא. איך אפשר? החזקתי את עצמי, כי יש לי תפקיד, כי אני בתפקיד, כי המדים שומרים עליי. קרה שנגיד... שמעת מהבית קולות של שמחה ושירים, ואמרת לעצמך, איך אני אכנס עכשיו לשם? אנחנו מגיעים לבתים שהם שוקקי חיים הרבה פעמים. וכן, אתה יודע שברגע שתדפוק, הם עוד לא יודעים, אבל אתה יודע, כשאתה שם את האוזן על הדלת, אתה יודע שאתה הולך להודיע להם משהו שישנה להם את כל החיים. שזה עד עכשיו ומעכשיו. לוקח נשימה מאוד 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 גדולה, פשוט עושה את זה, דופק. כשהייתי קצינת עיר, היו לנו שתי הודעות ברצף. הייתה הודעה, ניהלנו אותה, עשינו הלוויה, ותוך כדי הודיעו לנו על עוד הודעה. וזאת הייתה הודעת בזק. זו הודעה שהעניין התקשורתי בה מאוד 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 גדול. זאת אומרת, אתה צריך להגיע לבית של משפחה הכי מהר שאתה יכול. אני לא אספר את כל הפרטים, אבל כשנכנסתי לבית הזה, גם הייתי לבד וגם היו רק הילדים. וזה היה... באותם רגעים אמרתי לעצמי, טוב שזו אני. באמת. לא הייתי רוצה לשלוח מודיע לסיטואציה כזו. ילדים באיזה גיל? ילדים בגיל ההתבגרות. ואת יכולה לספר לילדים? לא. מה עושים במקרה כזה? אני נשארתי בבית עד שהאימא באה. אבל איך את מסבירה לילדים את זה שאת צריכה להיות בבית ולחכות? אמרתי להם שיש לי משהו שאני רוצה, אני רוצה לדבר עליו עם אימא. אבא שלהם היה איש צבא. הם ידעו מה זה מדהים, הם בדחו בי, הם בדחו במדים שלי. והם נתנו לי להיות שם את המספר דקות שאומנם נראו נצח, אבל עד שהאימא הגיעה. ולה בישרתי, אנחנו לא מבשרים לילדים. כן. קרה לך שלא הצלחת להתרומם מרגע קשה? הייתה לנו הודעה. שהודענו על הבן השני שנפל. זאת אומרת, נכנסנו למשפחה שכבר שכלה בן אחד והודענו על הבן השני. משפחה שקצת הרימה את הראש מהמשבר הראשון, קצת הרימה את הראש ונכנסנו לבשר להם שהתקווה שלהם, העתיד שלהם, הבן שלהם, הוא כבר לא בן החיים. זה היה מאוד מאוד קשה. זה רגע שאמרתי לעצמי, אם הייתי יכולה למחוק מההארד דיסק שלי אותו, הייתי מוחקת. אז איך אפשר אחר כך להיכנס הביתה ולסגור מאחורייך את הדלת? הילדים, הבעל, המשפחה, אתה צמא לזה, זה גם מה שמתאים לך את הבטריה. בסיטואציה האישית שלי, כשאני חוזרת הביתה, אני פוגשת את בעלי. ובעלי הוא נכה צהל. הוא נפצע בלבנון, הוא גם פצוע של גולני, הכרנו במסגרת התפקיד. ושאני נכנסת הביתה, ואחרי שגמרנו את העניינים עם הילדים,
אז יש לי מי לדבר, יש מי שיבין אותי, יש לי מי לחלוק. קצינת נפגעים שמתאהבת בנכי צהל, זה נשמע כזה סיפור מהאגדות, וואו, זה כאילו הכל מתחבר. זה מה שקרה, אבל התאהבתי בבן אדם, לא בנכי צהל. פשוט ראיתי אותו, איתה אלי מלך, השם שלו, הכל, מאוהבת, מהרגע הראשון. במה התאהבת? זה... הוא היה נראה לי מוכר, שלי. לא יודעת להסביר את זה. כן, אני מבינה אותך. אנחנו נפגשות בשנה האחרונה לתפקידך, אז זה בעצם מין שיחת סיכום כזאת של כל מה שעבר עלייך. נכון. זו הסיבה היחידה שהרשיתי לעצמי לבוא לפה היום ולדבר, כי אנחנו לא בפרונט. אני חושבת שאפילו לא ראוי, עד כדי כך לא ראוי שאנחנו נדבר, בטח לא על עצמנו. אז למה הפרישה? הפרישה כי הגענו לשלב בצהל, לגיל המתאים, לגיל הנכון, לאופק השירות הנכון בשבילי, שזהו, סיימתי. את לא פורשת כי זה קשה רגשית. לא, לא, ממש לא. זו רק תחילת הדרך, זאת אומרת, אין לי ספק שהייעוד שלי הוא להיות בשביל אנשים.